ניהול התקפה מתפרטת יפה של קריסטיאן דוליטל. עכשיו אמסלם נחטף שם מאחור על ידי פאטון, הריבאונד שלו, עוד ריבאונד של אמסלם, מוריד את הכדור לרצפה, מנסה ושוט נחסם. רוינה אולי יכול לתת רוינה, לא הייתי נותן עבירה אם אני רוינה, נותן לתימור לזרוק, בוא נראה, מחטיא, עוד כדור חוזר בהתקפה של אמסלם, הוא שם את זה על הבאזר. מולטו קוטו, זה נהיה אישי, ודוליטל יוצא ללא נקודות, עוד כדור חוזר של אמסלם, אמסלם מנסה לשים לחצה לבריאן אלן, תן לדוליטל, סירה מסוכנת, דוליטל עם הפלוטר בחוץ, עוד ריבון אצל אמסלם. בן משה עם התנועה יפה פנימה, אולי יש לצעדים, כל מקרה הוא מחטיא. ג'קובן בראון, אמסלם, יאנג ואוונס. עכשיו אלן לוקח את אמסלם, אבל נעצר, עוד כדור חוזר אצל אמסלם, תוקף. צריך שלט שעד, צריך פרוסטאפ. אמסלם, כדור חוזר תשיעי. לא ראינו את זה בא. דוליטל, מוריד לפאטון. כל מזכירה את איך שעושה עכשיו, מה שעשה בגיל ב... דוניטל לא קולע, אמסלם, כמה כדורים חוזרים יש לו כבר? היא מגיעה למשחק כאן מתן הריפה, זאת כן. אומרת היא מגיעה אולי עם אימון אחד לקראת המשחק הזה. יש לה, ואז יהיה לה מנרסה. עכשיו אור אשכנזי, מוציא את זה לבן משה, סוף שעון, רוצים שהאשכנזי הצעיר יזרוק, הוא עושה את הסייטסטאפ ונחסם, עוד ריבון של אמסלם.